בהתחלה עכשיו בליגה הספרדית יש ירידה בשערים, כל הקבוצות הקטנות עכשיו משחקות בונקר ומתפרצות. מסא אל-ח'יר סיידתי וסיידתי, מרחבא בכם במבורה 33 من الدرجة العليا بين ابو عيل حيفا بالمرتبة السادسة بحوزتها 43 نقطة وبطار القدس بالمرتبة الخامسة بحوزتها 54 نقطة في ملعب سامي عوفر معكم محمود إخبارية. יש לנו פה בבלומפילד, היה משחק העונה, וגם שראינו משחק העונה שנגברה כבר. יש לנו פה את שחר, שלום שחר. תשמע, שני שחקנים שמשחקים בוידגארד באותה קבוצה בלי סנטר, עכשיו בקבוצה שהם עשו טרייד-אין לקבלה וקובינגטון. נכון מאוד. עכשיו יש להם קבוצה חלשה בריבאונדים, גם בהגנה וגם בהתקפה. עכשיו המשחק שלנו הכי גדול בהיסטוריה של הכדורגל, זה הפעם הראשונה שברצלונה משחקת נגד ריאל מדריד בסנטיאגו בנבאי בחצי גמר. הפינסי שערכו רק ב-2021. עם זאת, אין שינוי במעדון של הקבוצה שכבר נענש. ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014. www.sportpanel.co.il